ניהול משאבי אנוש הפך לתחום החם ביותר היום בעולם העסקי. ואם אתם שואפים להשתלב ולהתקדם בתפקידי ניהול משאבי אנוש, התוכנית שלנו בשבילכם. ההתמחות מיועדת לכל מי שמעוניין להתמקצע בתחום ולעבוד בארגונים ובחברות מכל תחומי המשק. בארגונים עסקיים, ציבוריים, ביטחוניים ובארגוני מגזר שלישי. הלימודים בתוכנית מגוונים והכי מעודכנים במטרה להעמיק את הידע, להרחיב את ארגז הכלים שלכם ואת המיומנויות, תוך מתן דגש להיבטים ניהוליים ואקטואליים במשאבי אנוש. ובהם, ניהול משאבי אנוש בסביבה משתנה ולא ודאית, התמודדות עם השלכות המעבר למודל עבודה חדש, המתבטא במודלים גמישים של עבודה, בתפיסת יחסי עבודה כגורם מוטיבציה חשוב לעובדים, בצורך לפתח ולחזק מיומנויות על חיוניות בעולם. בעולם העבודה החדש אנחנו זקוקים להקשבה, פרסונליזציה, טיפוח עובדים, קרינג, הגוונה והכלה. בהתמחות נכיר את מודל האניגרם כשיטה בפיתוח ההון האנושי. נחשף לתהליכי קריירות בארגונים ככלי מרכזי לטיוב שביעות הרצון והמחויבות של העובדים. נמפה את מעגל חיי העובד בארגון. נתמקד בשאלות של פיתוח אישי ומקצועי, בשיפור ביצועיו של העובד ובתנאי העסקתו לאורך מעגל חייו בארגון. ונתבונן כיצד השימוש בטכנולוגיה ובנתונים משפיע על העובדים בארגון, ומה תפקידה של משאבי אנוש בנקודת מפגש זו. בהתמחות מקבלים תשתית, ידע וכלים חיוניים בניהול משאבי אנוש, לטובת פיתוח קריירה בתחום בכל מגזר. הצד המעשי בהתמחות הוא המרצים והיועצים, שהם אנשי מקצוע מובילים בארץ ובעולם, עם ניסיון פרקטי ואקדמי עשיר, מעודכנים בידע ובגישות חדשות, וגם בכלים מעשיים המכוונים לקראת המגמות העתידיות בתחום משאבי אנוש. בנוסף ללימודי ההתמחות, אנחנו נלמד קורסי ליבה במנהל עסקים ובניהול, שיקנו לכם תשתית ידע מבוססת ורחבה, שתומכת בהתפתחות המקצועית שלכם בתחום ניהול משאבי אנוש. ההתמחות בתואר השני במשאבי אנוש בקריה האקדמית אונו תרמה לי מאוד כמנהלת. בעידן הנוכחי, מנהלים נדרשים ללמוד כיצד להתנהל במציאות חדשה ומורכבת. ההתמחות הרחיבה את ארגז הכלים שלי. למדתי עם מרצים מקצועיים ומעצימים שהעניקו לי שיטות וכלים חדשים. היום ברור לי שההתמחות אפשרה לי קפיצת דרך להיות מנהלת טובה יותר.